אנחנו ממשיכים עכשיו בסריגה של חזית ימין. אז כמו שכתוב, with wrong side, WS, wrong side of work facing, rejoin yarn. זאת אומרת שאנחנו צריכים לחבר את הצמר כאן, ולהתחיל לסרוג קרוב יותר לגב, ולהתחיל לסרוג שורה שמאל. אז קודם כל נחזיר את הצמר למסרגה, ונחבר את החוט בדיוק כמו שעשינו מקודם בגב, איך שהדגמתי לכם. אנחנו מעלים 19 עיניים. כמו שאתם שומעים, גם הכלבים מתרגשים בחוץ. זה בדרך כלל הנביחות שלהם כשכלב אורח בא לבקר ולרחרח, אז הם נובחים עליו. אוקיי, אנחנו מחברים את הצמר בעזרת מסרגת הקרושה שאיכשהו נעלמה לי, הנה. אוקיי. שוב אני מכניסה את המסרגה לעין האחרונה, תופסת את הצמר, ופשוט קושרת אותו. יפה. ואנחנו עכשיו מתחילים בשורה. שימו לב, אנחנו סורגים לשמאל. אוקיי. לפי ההוראות, P to end. זאת אומרת, אנחנו צריכים עכשיו לסרוג לשמאל עד סוף השורה. בדיוק כמו שעשינו בצד שמאל, אותו דבר. קלה קלות. אוקיי. סיימנו לסרוג. ועכשיו אנחנו נתחיל לעצב את הרגלן ואת החלק של החזית. ככה, אנחנו נסרוג שתי עיניים יחד. רגע. נסרוג שתי עיניים יחד. העיניים ברחו לי. אוקיי. ונסרוג K to last 3 stitches. נסרוג עד לשלוש העיניים האחרונות. שוב אנחנו נעשה את ה-slip, knit ו-pass over. זאת אומרת, הסריגה של החזית הזו היא קצת שונה מחזית שמאל, במובן הזה שבחזית שמאל אנחנו סרגנו שתי עיניים יחד, ופה אנחנו עושים את זה עם הסליפ והפס אובר. הסיבה היא פשוט כיוון הסריגה. תמיד בקצה השורה שאנחנו סורגים ימין אנחנו עושים את הסליפ ופס אובר, ובתחילת השורה אנחנו סורגים שתי עיניים יחד כרגיל. אז הנה, סליפ 1, knit 1, פס אובר ו-knit 1, והשורה הבאה נסרוג שמאל עד לסוף השורה. אנחנו פשוט שוב אותו דבר, אנחנו מעצבים גם מצד אחד את שרוול הרגלן, ומצד שני יוצרים איזשהו עיצוב, התעגלות הדרגתית בחלק הקדמי, בחזית עצמה. נסרוג את השורה הזו עד הסוף. השורה הבאה, אותו דבר, רק בלי לסרוג שתי עיניים יחד. בהתחלה אנחנו סורגים את השורה עד לשלוש העיניים האחרונות, ושוב אנחנו נעשה את ה-SL1, K1, PSSO, K1.
אוקיי. סליפ, ניט, ופס אובר. בשורה הבאה, שוב, סורגים לשמאל. אני מאוד מקווה שתוך כדי סריגה, אתם בעצמכם עוברים וקוראים את ההוראות ומבינים מה שאתם קוראים. כי בעצם הקיצורים האלה באנגלית זה משהו שאתם אמורים באוטומט. לקרוא את הקיצור ולדעת איך לתרגם אותו לפעולת סריגה. זה דורש תרגול מסוים, אבל הנה, אתם מתרגלים ביחד איתי וחשוב לכם שתקראו את ההוראות ותפנימו. זהו, אלה בעצם 4 השורות שאנחנו צריכים לחזור עליהן בדיוק בחזית השמאלית, במקרה שלי 3 פעמים, במקרה שלכם, אם אתם סורגים במידה אחרת, 5, 6 או 7 פעמים, עד שתישארו עם 7, 4, 4 או 5 עיניים. אז המשיכו לסרוג וחזרו אליי כשתסיימו. חזרתם אליי? סיימתי לסרוג את אותן 4 שורות 3 פעמים, ועכשיו לפי ההוראות בדיוק כמו בחזית השמאלית, אנחנו צריכים להמשיך ולצמצם עיניים בדיוק לפי אותן 4 שורות, עד שיהיו לנו 3 עיניים, ולסיים בפרל רוב, זאת אומרת לכיוון שמאל, והמידה הרביעית בלבד, המידה הכי גדולה. שוב, תקראו את ההוראות. K2 together, זאת אומרת, אתם צריכים לסרוג 2 עיניים יחד, ואז sleep 1, אתם כבר יודעים איך עושים את זה, K1, PSSO, זאת אומרת, אתם מעבירים עין, בלי לסרוג, סורגים עין, ואז מפילים את העין שסרגתם, על ידי העין שלא סרגתם, וסורגים עוד עין, ואחר כך סורגים שמאל עד הסוף, בשורה השנייה. מאוד מאוד פשוט, עשיתם את זה כבר בצד השני, רק שהפעם זה עם השיטה של הסליפ והפס אובר. אז אנחנו נמשיך ונצמצם את העיניים בדיוק כמו מקודם. זאת אומרת, נסרוג 2 עיניים יחד. אני בעצם ממשיכה את אותן 4 עיניים כמו מקודם. נגיע ל3 העיניים האחרונות עם הסליפ והפס אובר. ששוב אני אומרת, זאת הטכניקה של הסליפ והפס אובר היא טכניקה כל כך בסיסית, שתתקלו בה עוד המון פעמים כשתסרגו מהוראות באנגלית. גם באנגלית זה נשמע יותר טוב מאשר להתחיל ולהסביר בעברית איך עושים את זה. זאת אחת הסיבות שאני תמיד ממליצה לעבוד רק עם הוראות באנגלית ובשום אופן לא עם הוראות בעברית. הנה, כמעט סיימנו. כמובן שאם אתם סורגים את המידה הרביעית, אתם יכולים את הסרטון הזה להעביר קדימה, את החלק הזה בסרטון, כי הוא לא רלוונטי עבורכם. ונשארה לי רק עוד שורה אחת לצמצם. וזהו, נשארתי עם 3 עיניים. ומהנקודה הזו, גם מי שסורג את המידה הרביעית ממשיך איתי. Next row, slip 1, knit 1, pass over, knit 1. זאת אומרת, עין אחת בלי לסרוג, שזה אני עושה בכל מקרה. רגע, טעות שלי, אנחנו צריכים בעצם להיות בשורה של knit. שוב, יש פה לדעתי איזו טעות בהוראות. כמו שאמרתי, אני קוראת את ההוראות האלה פעם ראשונה, כי הוא אומר לסיים בשורה שמאל, ואז הוא נותן הוראות שהן לימין. אז תסיימו בשורה ימין, לא בשורה שמאל. נעשה את זה ככה, ואנחנו מעבירים עין, סורגים עין. זה מסוג הדברים שהם נתקלים בהם הרבה במהלך סריגה מהוראות, להבין הוראות, למצוא את הטעויות שלכם. והשורה הבאה, P2 together and fasten off, זאת אומרת את 2 העיניים האחרונות, אנחנו סורגים יחד, וזהו. בעצם סיימנו את 2 החזיתות ואת הגב. עשיתם איתי את כל הטעויות
אפשר במצב הזה, ושוב מטעויות כאלה לומדים, גם מגלים שגיאות בהוראות, שזה נדיר בהוראות מאנגלית, אני חייבת להגיד לכם, אבל כמו שנוכחתי לדעת, ההוראות האלה שבחרתי עבורכם הם לא משהו. עכשיו בואו תראו מה עוללנו יחד. בעצם, תראו איך זה נראה. חמוד. שכחתי שתינוקות הם כל כך קטנים. הנה. מה שנותר לנו עכשיו, זה יצא חמוד, לסרוג את השרבולים, ואחר כך אנחנו גם נסרוג אמרה שבה היו הכפתורים, שאותה אנחנו נתפור. אנחנו סורגים אותה בנפרד ונתפור אותה לאורך החזית והגב. אז תחזרו אליי ונמשיך לסרוג את השרבולים. אני חוזרת רק כדי להראות לכם שיש לי פה איזה פצע בסריגה. זה לא נורא, זה נראה לא כל כך יפה, אני פשוט כנראה הכנסתי פה את המסריגה במקום הלא נכון. פצע כזה או שתחמלו ותשאירו אותו, או שאפשר לשים פה איזה כפתור נחמד, או לסרוג איזה פרח, אפשר לפצות על זה. זה קורה הרבה בסריגה, בעיקר שסורגים מהר כמוני, לא שמים לב ומכניסים את המסריגה למקום הלא נכון. זה לא מפריע, אבל זאת אומרת, זה לא מפריע ברמה של הסריגה עצמה, של התוצר הסופי. זה לא יוצר איזה בעיה שזה נפרם, אבל זה פשוט נראה קצת לא יפה, ותפצו על זה אם זה קורה גם לכם באיזושהי תוספת שתוסיפו, שגם בסופו של דבר תייפה לכם את הסריגה.